מי זו דתיה? זה המחסן של דתיה. לא ידעתיה? אוי, לא, איך שאני הסתבכתי. איפה הפיצה? היי. הנה. למה לא אמרתם לי קודם? לא אמרנו מה? שזה לא המחסן של גברת בן דור. אבל זה כן המחסן של גברת בן דור. אנחנו קוראים לה דתיה. היא מאוד לא אוהבת שקוראים לה גברת. טוב, אז אני הולך לחפש את דתיה במקום אחר. עכשיו? ממש עכשיו, כן. אבל עכשיו היא מאוד עסוקה. זו שעת התחביבים שלה. יש לה המון תחביבים. יש לה תחביב לכל מזג אוויר או לכל מצב רוח. למשל, כשפורחים נרקיסים, היא עפה מפרח לפרח. בעונת החמסין היא רוקדת בלט על הקרח. בזריחה היא יוצאת לה לצוד מנגינות. בשקיעה היא בונה לדגים ארמונות. וליד האח, בלילות הקרים, היא רוקמת שטוזים וסורגת שירים. היי, גם אתם מדברים כמו משוררים. כמובן, זה קורה לכל מי שנכנס אלינו למחסן. אבל מה שהיא הכי אוהבת מאוד, זה לרקוד.